שלום חברות וחברים, בצער רב וביגון קודר, שווקה חיים מכונת רנטגן הישנה שבמרפאת אגודת צער בעלי חיים בישראל. מכונת רנטגן עתיקת יומין שעשתה עבודתה נאמנה, שעזרה לאלפי בעלי חיים, אינה עובדת עוד. צילומי רנטגן הם חשובים במרפאה וטרינרית שמשרתת את בעלי החיים של הקהילה, ובנוסף מעניקה טיפול לבעלי החיים הנטושים הזקוקים למקלט והגנה המגיעים אל בית המחסה שלנו. רכשנו חדר רנטגן חדש, מכונת צילום שהיא הדור הבא, ואנו זקוקים לעזרתכם בכיסוי העלויות. עלות חדר הצילום בכללותו כ-110,000 שקלים. אנא, פיתחו את ליבכם, יהיו נדיבים, וזכרו שכל רווחי המרפאה הווטרינרית שעובדת 7 ימים בשבוע בבית האגודה בתל אביב, מופנים ישירות לטיפול בבעלי החיים הנטושים. התרומה מוכרת כהוצאה לצורכי מס לפי סעיף 46. תודה על העזרה. תודה על תשומת הלב, משפחת אגודת צער בעלי חיים בישראל.